אחיי ואחיותיי, אזרחי ישראל, אנחנו על סף הישג גדול מאוד. זה עדיין לא סופי, אנחנו עובדים על כך במרץ, ואני מקווה בעזרת השם שבימים הקרובים, עוד במהלך חג הסוכות, אוכל לבשר לכם על השבת כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, בפעימה אחת, כשצה"ל נשאר בעומק הרצועה ובשטחים השולטים בה. בתחילת המלחמה היה בכיר מאוד במערכת הביטחון שאמר, ספק אם נוכל להחזיר אפילו חטוף אחד חי, אפילו חטוף אחד. לאורך כל המלחמה היו גם כאלה שטענו ללא הרף שלא נוכל לקבל את כל החטופים בלי לבצע נסיגה מלאה ומוחלטת מהרצועה. אני סברתי אחרת ופעלתי אחרת. בזכות ההחלטות הנחושות שהובלתי יחד עם הממשלה ובזכות גבורת לוחמינו שלחצו את החמאס, השבנו עד היום 207 מחטופינו. אבל מעולם לא ויתרתי על יתר החטופים. מעולם לא ויתרתי גם על השגת יתר מטרות המלחמה. כפי שאמרתי לחטופים, כשפניתי אליהם באופן ישיר מעל בימת האו"ם, לא שכחנו אתכם אפילו לא לרגע. לאורך כל המלחמה, רעייתי ואני נפגשנו עם משפחות החטופים. ראינו את הכאב שלהם, שמענו את הסבל שלהם, ואנחנו שותפים לתפילות שלהם, שבקרוב יחבקו את יקיריהן, ומשפחות החטופים החללים יוכלו להביא את יקירינו, לקבר ישראל. כדי להחזיר את 48 חטופינו הנותרים, הנחיתי לפני כמה שבועות את צה"ל להיכנס למעוז החשוב ביותר של החמאס, העיר עזה. במקביל, תיאמתי עם הנשיא טראמפ וצוותו מהלך מדיני שהפך בן רגע את הקערה. במקום שישראל תבודד, החמאס מבודד. וכתוצאה מהלחץ הצבאי העצים שהפעלנו והלחץ המדיני, החמאס נלחץ להסכים לתוכנית שהבאנו. בשלב הראשון, החמאס ישחרר את כל חטופינו, וכוחות צה"ל ייפרסו מחדש באופן שצה"ל ימשיך להחזיק בכל השטחים השולטים בעומק הרצועה. אני שומע שיש כאלה שאומרים היום שהחמאס היה מוכן כבר לפני שנה או אפילו לפני שנתיים לשחרר את כל חטופינו מבלי שניסוג נסיגה מלאה מהרצועה. טוב, אני אומר לכם, זה פשוט שקר. מה שהביא את השינוי בעמדת החמאס זה אך ורק הלחץ הצבאי והמדיני שהפעלנו. בזכות התמיכה הרבה שקיבלתי מכם, אזרחי ישראל, ובזכות גבורת לוחמינו, עמדתי מול לחצים אדירים מבית ומן החוץ להפסיק את המלחמה ולהיכנע לתכתיבי החמאס. אתם יודעים מה היה קורה אז? היינו יוצאים מעזה כמעט ללא שום הישג. לא היינו נכנסים לרפיח ומשתלטים על ציר פילדלפי ובכך עוצרים את כל האפשרות להכניס נשק לרצועה. לא היינו מחסלים את תניה, סינואר, דף, נסראללה. לא היינו מביאים למיטוט משטר אסד ושבירת ציר הרשע של איראן. ומעל הכל, לא היינו מסירים את האיום הקיומי של פצצות גרעין וטילים בליסטיים מצד איראן. זהו הישג היסטורי, הישג שירשם בתולדות ישראל וגם בתולדות העמים. אני מודה ידידנו, הנשיא טראמפ, שסייע לפעולה ההיסטורית הזו, כששיגר את מטוסי ה-B2 להפציץ את המתקן הגרעיני בפורדו, ואני מודה לו על תמיכתו האיתנה. היו כאלה שביטלו את האפשרות שנצליח להביא לשחרור כל חטופינו בלי נסיגה מלאה מהרצועה. הם אמרו לי, It's too good to be true. זה טוב מדי להיות אמיתי. אז אני אומר לכם, It's true. זה אמיתי. ובעזרת השם, זה גם יקרה בקרוב מאוד. אני הנחיתי את צוות המשא ומתן בראשות השר דרמר לצאת למצרים כדי לסגור את הפרטים הטכניים של שחרור חטופינו. הכוונה שלנו והכוונה של ידידינו האמריקנים היא לתחום את המשא ומתן הזה בימים בודדים. ושמעתם את הנשיא טראמפ הערב. הוא אמר בבירור, לא נסבול לו תרגילי דחייה, משיכת זמן או התחמקות מצד החמאס. עכשיו, בשלב השני, החמאס יפורק מנשקו והרצועה תפורז. זה יקרה או בדרך מדינית לפי תוכנית טראמפ, או בדרך צבאית על ידינו. גם את זה אמרתי בוושינגטון. או שזה יושג בדרך הקלה, או שזה יושג בדרך הקשה. אבל זה יושג. אני מודה ללוחמי צה"ל וכוחות הביטחון, אתם גיבורים.
אני מצדיע לכם. אני מחבק את המשפחות השכולות שהקריבו את היקר מכל, ואת הפצועים בגוף ובנפש שהקריבו כל כך הרבה. אני מאחל להם החלמה מהירה ושלמה. כל מה שהשגנו, בזכות כולכם השגנו. וכך גם אתם, אזרחי ישראל. אתם שגיליתם עמידה איתנה ואורך רוח בימים קשים מאוד. יחד החקנו את תוכניות ההשמדה של אויבינו, מעזה לרפיח, מביירות ועד דמשק, מתימן ועד טהרן, יחד השגנו הישגים גדולים מאוד. מניצחון לניצחון, אנחנו משנים יחד את פני המזרח התיכון, ויחד נמשיך לפעול כדי להבטיח את נצח ישראל. כנאמר במקורותינו, איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק.